היום אני רוצה לעשות לכם היכרות עם צום, אבל במיוחד עם הצום הרפואי, שאני אפרט ואקדיש לו את רוב הזמן. אז קודם כל, צום, אתם יכולים לפי השקופית לראות שסך הכל זה דבר די אוניברסלי. משתמשים בזה גם במסורת וגם ברפואה, ואנחנו מכירים הרבה סוגים של צום. הגישה היהודית היא לפי ועיניתם את נפשותיכם. וכאן אני רוצה להכניס את המילה תענית. צום, בדרך כלל מתכוונים אי אכילה. אבל אם זה מלווה כמו ביום כיפור, גם באי שתייה, זה נקרא תענית, ואתם שומעים כבר במילה שזה מצלצל משהו עם עינוי. כי באמת, אפילו יום אחד, יום כיפור, או יש עוד צומות נוספים, מי שעובר את זה מרגיש שזה דבר שצריך להתגבר עליו. עכשיו, דוגמאות ידועות. אינדיאני. האינדיאני, ברגע שהוא לא מרגיש טוב, ברגע שהוא חולה, דבר ראשון, צום. אני רוצה לומר לכם שבבעלי חיים זה דבר מקובל ביותר. אתם מגדלים כלבים וחתולים מפעם לפעם. כלב וחתול שחולים, הם מפסיקים לאכול, אתם יכולים לראות את זה בצלחת שאתם נותנים להם, וזה כבר רמז בשבילכם שמשהו לא בסדר, ואחר כך הם עושים כבר דבר עוד יותר מתקדם, הם בולעים חתיכות עשב מהדשא כדי לגרות את הגרון ולהקיא. כלומר, להיפטר מהדברים שזה. אבל האינדיאני, בכל מחלה או כל הליכה למקום קדוש, לפני זה או בתוך זה הוא צם. אני מביא גם את הדוגמה של היוגי, אלה שעושים יוגה, ההודים. אנחנו רואים אותם המון עכשיו בסרטים. הוא צם וצום ארוך, והמטרה היא שהוא יוכל להסתכל פנימה. הוא רוצה להסתכל פנימה ולהתחבר לאיזושהי מציאות אלוהית, ולהגיע למצב שהוא צם, ולפעמים גם לא שותה, תקופות ארוכות. אתם רואים איך יוגים הודים נראים, זה אור ועצמות. באופן פר רוצה להיזון מאוויר ואור. כן? זאת אומרת, משהו בכלל מופשט. באופן כללי, אני רוצה פה להדגיש את הצד דווקא הלא גופני, האמונה הכללית היא שברגע שאנחנו צמים, אנחנו עוברים בהדרגה מגשמיות, מהגופניות, מהצרכים הפיזיים, לרוחניות. אנחנו רוצים להשיג בזה רוחניות. אוקיי, סוגים שונים של צום. אז הצום המוחלט זה יום כיפור, תענית, נמנעים מאכילה ומשתייה. דרגה אחת יותר קלה, זה נקרא צום מים. כלומר, לא אוכלים, אבל מותר לשתות מים. זה לפעמים, כשהולכים לרבי ושואלים אותו, בדרך כלל אנשים חולים, אנשים מבוגרים, שקשה להם לעמוד במהלך של יום שלם, אז הרבי מרשה, לפי ההחלטה שלו, מרשה להם לשתות. והשתייה זה כבר מקל. הדרגה היותר נוחה או היותר קלה זה צום מיצים. אני לא רוצה לפרט כי זה החלק העיקרי של ההרצאה שלי היום. נמנעים מאוכל, אבל מותר לנו לשתות מיצים של ירקות, תכף אני אפרט איזה ירקות, וגם קצת פירות טבעיים. כמובן, מים, תה מצמחי מרפא, ללא הגבלה. אבל לא לאכול. ויש צום לסירוגין,
שגם איתו אני גם אותו אני אסביר לכם בסוף, זה כבר צום נגיד אחת לשבוע. הצום זה הדרך הטבעית לנקות את הגוף. ועכשיו אני מנסה לשכנע אתכם. כיצד הצום מנקה את הגוף שלנו מרעלים? קחו בחשבון, וכבר דיברנו על התזונה, מערכת העיכול שלנו, וכמובן גם מערכת ההפרשה, עובדת בעידן המודרני שעות נוספות. כלומר, מערכת העיכול שלנו עובדת בעומס יתר. גם מבחינה כמותית, חבר'ה, בואו נודה שאנחנו אוכלים יותר מדי. כן? אז מי שאין לו קרס, נחשב היום או למזוכיסט, או סתם לא נורמלי. אנחנו אוכלים יותר מדי. אנחנו לא אוכלים רק כשאנחנו רעבים. מי שמכם עושה את זה, תבוא עליו הברכה. אני משתדל לעשות את זה, ואני כישלון גמור. כלומר, אנחנו מטילים על מערכת העיכול שלנו עומס אדיר, גם מבחינת כמות המזון שהיא צריכה לעכל, וגם מבחינת האיכות, מה שהזכרנו קודם, עם חומרים משמרים, עם מזונות שקשים לעיכול וכן הלאה וכן הלאה. ואנחנו אוכלים ואוכלים ואוכלים ואוכלים, וקפה והוגיה ואתם... אתם כמוני הרי, מה... אתם נראים טוב כולכם. התהליך של העיכול, הגוף משקיע אנרגיה עצומה, רוב האנרגיה. אתן לכם את הדוגמה שכל אחד מכם מכיר. ארוחת צהריים, שהיא אצל חלק גדול מבני אדם, הארוחה העיקרית, ואני עוד אעשה תעמולה שהיא תהיה עיקרית, קשה אחרי זה לקום מהשולחן. אפילו הרמב״ם אומר, אחרי ארוחת צהריים, אחרי ארוחת כבדה, אל תעבוד ואל תתעמל. תן לגוף להקל. כלומר, אחרי ארוחה כזאת, עם חלבונים, עם שומנים, עם פחמימות, הגוף צריך את האנרגיה כדי להקל. ועכשיו אני מגיע לעיקרון. כאשר אנחנו נמנעים מהאכילה, והגוף לא צריך להקל, בסוגריים, כאשר אנחנו צמים, האנרגיה הזאת מתפנה לניקוי הגוף מרעלים. הבנתם את הרעיון? זה העיקרון של הצום. אל תאכל, תן למערכת העיכול לנוח, ואז האנרגיה שיש לך בגוף תלך לניקוי רעלים. וכאן שולמית מה שאמרת. שתיית מים מוגברת שוטפת את הרעלים מהגוף. וזאת ההמלצה שליוותה אותנו כל התקופה שצמנו. לשתות, לשתות, לשתות. חלק גדול, אני לא רוצה להגיד במזרח התיכון, אבל לפעמים בישראל, במיוחד, זאת אומרת, בישראל, אנחנו לא שותים מספיק. לפחות שתהיה כמות כזאת שתשטוף כל הזמן, תשטוף את הרעלים החוצה. תזכרו את זה. אתם לא שותים רק כשאתם צמאים. תשתו גם לטובת ההפרשה של הרעלים בגוף. עכשיו, מה קורה בצום? אנחנו זוכרים שאת האנרגיה הרגילה, הנורמלית, הגוף מקבל מהפחמימות. נכון? מהלחם, מהפיטה, מהסוכרים, גם סוכרים שיש בפירות, בפירות טבעיים. את האנרגיה המיידית הגוף מקבל בפחמימות. אחרי, הנה תעקבו כאן חבר'ה, אחרי צום של 2-3 ימים שלא אוכלים ולא מספקים לגוף פחמימות לאנרגיה, אבל הגוף ממשיך לחיות. הוא צריך אנרגיה. הנה, אנרגיה כדי לנקות את עצמו. אז נגמרים הסוכרים.
אם אין סוכרים, רמת האינסולין, זוכרים את התפקיד שלו, לפרק את הסוכרים ולהכניס אותם לתאים, רמת האינסולין יורדת, אז ממה הגוף מקבל אנרגיה? מהרזרבה. מה זה הרזרבה? זאת הרזרבה. זאת הרזרבה. שרירים, רקמות, זאת הרזרבה של הגוף. אני מזכיר לכם, כשאנחנו אוכלים הרבה סוכר, וכבר השמצנו את הסוכר מספיק, אני לא חוזר את זה יותר. בהתחלה, האינסולין מכניס אותו לתאים. אחר כך, הוא אוגר אותו בכבד, אני מזכיר לכם, גליקוגן. גליקוגן זה סוכר מאוד מאוד זמין לשריפה. והשלב השלישי, אגירה בצורה שומנים. אז ברגע שאין פחמימות, הגוף פונה אל הגליקוגן ומפרק רקמות. אני רוצה שתזכרו את זה, זה לא תהליך טוב. ובעיקר הוא פונה אל השומנים. הוא מפרק את השומנים לחומרים שנקראים קטונים. עזבו, זה לא חשוב, תזכרו רק את המילה הזו. קטונים, והקטונים האלה משמשים לו כאבני בעירה. אז זה תהליך טוב. זה לא טוב שמתפרקות לנו רקמות, אבל זה טוב שאנחנו נפטרים מהשומן. למה? תראו את השורה האחרונה, חבר'ה. פירוק השומנים משחרר לגוף רעלים שנאגרו בשומנים. מי הם? זה חומרים שלא מתמוססים במים, ולכן לא הפרשנו אותם בשתן, אלא חומרים שנאגרים בשומן, כי הם נמסים בשומן. זאת אומרת, הרזרבה של השומנים שיש לנו, היא לא רק מעיקה עלינו, היא גם רעילה. אבל הרעלים משתחררים לתוך הגוף. ותכף אני אסביר לכם מה זה עושה לנו, כי אני הרגשתי את זה. והרעלים האלה, אנחנו חייבים להרחיק מהגוף. ועכשיו אנחנו מגיעים לצום מיצים. כמו שהתנצלתי בהתחלה, חזרתי מבית חולים. אני לא רגיל לבית חולים. הייתה לי הרגשה שאני נגוע. יש בי חיידקים, יש בי וירוסים. למה? כי כשעשו לי את ההשתלות ברגליים, הייתי יומיים מאושפז. והיה לי שם טיפול בלתי רגיל. שימה גלתי. חבר'ה, אני לא יודע מה דעתכם. בקפלן היא מלאך. היא מנהלת מחלקה, אבל אם יש VIP מגבעת ברנר, אז זה טיפול VIP. אז מה אני שומע? הבחור הזה שעל ידך, יש לו וירוס עמיד. הבחור הזה שעל ידך, הוא נגוע בחיידק. אז כשאתה נכנס לשירותים, אז תנקה את האסלאם, אני שומע את זה, אני עושה גם צום הפרשה. שלושה ימים, התאפקתי, לא הלכתי. אוי ובוי. מה אוי ובוי? אני אומר לכם, אני הרגשתי כאילו הם נכנסים לי לתוך הגוף. באתי הביתה, עשיתי מקלחת ראשונה, קרצפתי את עד שהאור היה אדום. ובדיוק אני מקבל טלפון מאחד מהמאסטרים שלי, דוד, בוא לצום מיצים. ניקוי רעלים. מה יכול להיות יותר טוב מזה? אז הלכתי לצום מיצים. אוקיי. צום מיצים. מה זה צום מיצים? קודם כל אמרתי לכם, אנחנו ניזונים רק בשתייה. ממיצים של ירקות, תכף אני אתן לכם את הרשימה ואתם תגידו ריחס, ומעט מיצים של פירות. למה מעט מיצים של פירות? כי אנחנו בצום. אנחנו לא רוצים לתת לגוף פחמימות.
והצום מיצים הזה, אתם זוכרים את הכותרת, ניקוי גוף ונפש. הצום מיצים הזה משולב עם יוגה, מדיטציה, פעילות גופנית, וזה פשוט דרך יותר נעימה לצום, כלומר לא לאכול. אתם מבינים שיוגה, מדיטציה וגם פעילות גופנית זה לנפש. הפעילות גופנית גם לגוף. כי גם הנפש נפגעת. ממה היא נפגעת? ממתח בחיים. נכון, יש לנו מתח בחיים. אפילו שאנחנו בפנסיה יש לנו מתח בחיים. מכעסים, מי מאיתנו לא כועס? מתחרותיות, עם השכן, עם מישהו קרוב, מיחסי אנוש רעים, בעבודה, אבל לדאבוננו לפעמים גם יש יחסי אנוש רעים במשפחה. חבר'ה, כל זה יושב לנו על הנפש. ואנחנו צריכים להתנקות גם מזה. ויש כאלה שטוענים שכשהנפש סובלת, הם מרגישים כאב יותר חזק מאשר כשהגוף שלהם סובל. אז זה צום מיצים. זאת אומרת, גם בגוף וגם בנפש. כמו כל צום ממושך, לא כל אחד יכול. יש הגבלות על אנשים שיש להם מחלות כרוניות מסוימות. ונדרשת השגחה. אז תזכרו לכם, כל מי שהולך להרפתקה הזאת של צום מיצים או כל צום אחר, בהשגחת מדריך או רופא. אם הייתי מביא את הדפדפת שאספתי מהניירות ששלחו לנו, הייתם רואים בסוף הדפדפת שאלון רפואי שאני מילאתי לפני הצום, וקיבלתי אישור מדריך שאני יכול להשתתף בצום הזה. אני חוזר, אסור לעשות את זה לבד. אז תראו, יש כאלה שמתנגדים בכלל לכל צום. אומרים סתם מינוי של הגוף, עזוב אותנו. אז אתה שואל אותם, אז מה החלופה? אתה יודע מה? אתה רוצה להימנע מצום? תהיה טבעוני, תרוץ כל יום 5 קילומטר, תלך לישון ב-8 בערב. אתם יודעים, כל מיני דברים שאף אחד מאיתנו לא עושה. אבל זה לא, מי שחי אורח חיים כזה, באמת לא צריך לצום. כי אם הוא טבעוני ואוכל רק אורגני, ושומר ולא אוכל דברים משומרים, עם חומרי צבע וחומרי שימור, באמת. אין לו ריאלי? אוקיי. לא אמרת כמה זמן צמת. רגע. לא, אבל לא אמרת. רגע, עוד לא אמרתי. יש לי עוד זמן. תכירו בבקשה את שני המדריכים שלי. הבחור החמוד הזה הוא יוגי מהיישוב הררית. יוגי? אתם יודעים, ביישוב הררית אומרים, אם כל העולם יקפוץ ביחד, אז יהיה שלום בעולם. הוא גר בהררית, בהררית זה כולם, תכף אני אראה לכם תמונות, איך הם עושים יוגה באוויר. לבחור הזה, אם תתקלו בו, קוראים לו יגאל קוטין, הוא מטפל היורבדי, מומחה לצומות, הודי, כן, היורבדי. מומחה לצומות וגם צמחי מרפא והכל. אנחנו חברים טובים ואנחנו נפגשים בכנסים, והוא ממש אדם בלתי רגיל. גם המאמרים שלו הם כל כך מבוססים, הם כל כך לעניין. זאת שהוא מחבק אותה, אז זאת שרון רוט מפרדס חנה. היא נתנה לנו כל בוקר מדיטציה ויוגה. אז מיוגה הייתי משוחרר, כי הייתי חבוש. ומדיטציה עשיתי, אני חייב להגיד, אני לא בשביל מדיטציה. אני יותר מדי רציונלי, אני לא מצליח להשתחרר.
אבל טוב, כל אחד ידע. איפה זה היה? באיזה מקום? או, השאלה הזאת חיכיתי, מה חיכית עד עכשיו? זאת הייתה הפעם הראשונה, אולי השנייה, שעשו את הסדנה הזאת, סדנה, כל אחד בבית, והקשר בינינו בפייסבוק. אז בשש בבוקר, האישה הנחמדה הזאת העירה אותנו למדיטציה, ובערב הבחור החמוד הזה נתן לנו הרצאה על הצום. אבל זה נעשה בבית, ואני אסביר לכם תכף גם למה בבית. וכאן אני כבר מתחיל לרמוז מה הם החומרים שאנחנו השתמשנו בהם. שימו לב לגוון ירוק, הרבה ירוק. אני רוצה להפנות את תשומת לבכם למכונת המיץ הזאת. אתם זוכרים, פעם היה לנו מכונות לתחינת בשר שכאן הידית. אני זוכר שהייתי בא מבית ספר, אמא שלי הייתה מעמידה אותי, ואני הייתי מסובב. כן. את הירקות הירוקים מכניסים פה, גם האחרים, אבל לא חשוב, אני אומר הירוקים. עכשיו, ראשון יוצא המיץ, רואים? ופה הסיבים. אנחנו רוצים שמערכת העיכול תהיה ריקה. אנחנו לא רוצים לעשות את זה עם בלנדר, כי בבלנדר הסיבים נשארים, וזה עושה עומס על מערכת העיכול. אנחנו רוצים, ואני רוצה לומר לכם עוד, ההוראה הייתה גם המיץ הזה להעביר אותו ולסנן אותו דרך בד. כמו שהיינו עושים בבתי תינוקות פעם. לסנן אותו דרך בד, כדי שלא יהיה אף סיב בעסק. לא רוצים סיבים. אתם יודעים איך קוראים לזה? יוגה באוויר. יוגה אווירית. הם נורמליים, נכון? הנה פוזות של יוגה, תראו איזה יופי. מדיטציה. פעילות גופנית. זה הכל מה שמתלווה לצום המיצים. אז מה הרעיון של צום המיצים? אמרנו שאם במהלך הצום האנרגיה נחלשת מחוסר סוכרים ומתחיל פירוק מסיבי של שומנים ורקמות שריר בגופנו תוך שחרור רעלים לדם. נכון? זה אמרנו. צום המיצים בא אחרי צום מים. צום המיצים רוצה קצת לרכך את התהליך. למה? כי תוך כדי שתיית המיצים אנחנו מקבלים ממה ששחקנו חלבונים, ויטמינים, מינרלים, אנזימים וכלורופיל. הייתה לנו פעם הרצאה מיוחדת על כלורופיל. וכל העסק הזה זה חומרים נטו, ללא סיבים ותוספות. כלומר, אנחנו עושים צום, אבל מקבלים, למעט פחממות, אנחנו מקבלים חומרים מאוד מאוד חיוניים. וזה מה שמאפשר לנו לצום. הירקות והפירות האלה הם לא סתם באקראי, אלא הם ידועים ככאלה שמסייעים לניקוי רעלים ולהפרשתם. ותתפלאו לראות את אלה שאתם מכירים. קודם כל, הדבר החשוב ביותר, עלים ירוקים, חסה, כרוב, פטרוזיליה, טרד, מנגול, מלפפון, אפילו תפוח עץ ירוק. הקלורופיל הזה הוא ממריץ את העבודה של הכליות. אנחנו רוצים את זה בהפרשה, בהרחקת רעלים. הוא מגביר את הפרשת השתן. הכלורופיל פועל נגד רעלים והוא מחזק דם. אם אתם זוכרים, אמרנו שהמולקולה של הכלורופיל ממש דומה למולקולה של ההמוגלובין. הלאה, פטרוזיליה וסלרי מנקים כליות.
הם משתנים חזקים. סלק, בשנים האחרונות עושים פרסומת מאוד מאוד רצינית לסלק, בעיקר סלק חי. הוא ממריץ את הניקוי בכבד, הוא מנקה רעלים ממערכת העיכול, ודבר מאוד מאוד חשוב, הסלק מנקה את מערכת הדם. אז תזכרו, סלק מאוד מאוד חשוב. אם לא בא לכם לאכול אותו טרי, תאכלו אותו מבושל, אבל תאכלו סלק. תתחיל לאכול סלק. והם מבשלים אותו. והם מבשלים אותו. העלים של ארטישוק. בבקשה? הם מבשלים את הסלק. קצת פחות מועיל. אבל מועיל. קצת פחות. למה? בגלל שהחום של הבישול הורס חלק מהחומרים שאנחנו מעוניינים בהם. ארטישוק, אבל העלים שלו, לא הפרי. עושים חליטה מהעלים, טעם זוועתי. מר נורא, אבל מנקה שומן מהכבד. זוכרים שדיברנו, שעודפי שומנים מתלבשים על הכבד ועלולים להגיע לשחם את הכבד. ארטישוק. בצל רישום זה אנטיביוטיקה, זה נגד דלקות, נגד אלרגיה. תפוח עץ, בתפוח עץ יש חומר שנקרא פקטין. כל מי מכם שעשה ריבות, נכון? שמים חתיכות פרוסות של תפוח עץ בגלל הפקטין שנותן את המבנה של הריבה. לימון, דיברנו עליו. הוא משפר את תפקוד הכבד. הוא ממריץ את פעילות המעיים. תזכרו חבר'ה, כוס או שתי כוסות מים עם לימון על הבוקר, א' זה ממריץ את הכבד שמנקה את הגוף, ב' זה מונע או מקל על עצירות. כלומר לפני הכל, לפני אוכל, לפני הכל, כוס או כוסותיים של מים עם לימון, עם הרבה לימון. נורא חשוב הלימון. ואפילו אננס, הוא מפרק שומנים והוא מפחית דלקתיות. אז התקשרנו, אנחנו התאספנו 27 חבר'ה ברשת, בפייסבוק, אנחנו כמובן לא מכירים אחד את השני, והתחלנו. אתם מבינים שצום זה מהפכה רצינית בגוף. צריך להתייחס לזה ברצינות. אז בשבוע שלפני תחילת הצום, הוצאנו, אני מדבר עכשיו בגוף ראשון, הוצאנו מהתזונה מזונות שתורמים חומציות, אלה כל המזונות מהחי והמוצרים שלהם. זה הרבה או מעט? זה המון. טוב, הלחם פה, הלחמים, זה בגלל קמח לבן. אבל תסתכלו, בשר, נקניק, עוד נקניק, דגים, ביצים, מאכלי חלב, כל הגבינות שאנחנו אוהבים, חלב, כל אלה שתורמים חומציות, מוציאים מהתפריט. הלאה, מזונות משומרים. כל המזונות שבקופסאות וכל האריזות, אין, לא אוכלים. כל הלבנים, דיברנו עליהם, קמח לבן, סוכר לבן, אורז לבן, כל הלבן, אאוט. ועוד עונש, כל המתוקים. אין קינוחים, אין נשנושים, ואפילו כל הפיצוחים הכלואים. אנחנו כבר אמרנו כמה פעמים שפיצוחים כלואים זה שומנים לא טובים. בהשוואה לאותם הפיצוחים שהם לא כלואים. ולצמצם בהדרגה, מי ששותה קפה, מי שאוכל עם מלח וכל מיני רטבים. מה נשאר? זאת שאלה, חיכיתי לזה. הנה השימורים, הנה הלבנים והנה הפיצוחים הכלואים. כל זה מוציאים. כמובן, שבוע לפני הצום, וכמובן, גם בצום. אז מה נשאר לאכול?
ירקות ופירות טריים או מבושלים, כשהדגש הוא על ירוקים. אנחנו בעד הירוקים, ירוקים. עכשיו, ירקות מוחמצים, תוצרת בית, למשל כרוב חמוץ או מלפפונים חמוצים, תדעו לכם, זה פרוביוטיקה. יש שם בקטריות, יש שם חיידקים מועילים שמתיישבים במעי הגס, הם מאוד מועילים לנו. ושפע של קטניות, אני חושב שזאת קבוצה שאנחנו די מזניחים, אבל יש בהם יחסית מעט פחממות והרבה חלבונים. קטניות, תראו, עדשים, חומוס, אפונה, כל המינים של השלורית, זה המון מינים. וגם מותר לנו שקדים לא כלואים, אגוזים לא כלואים, טחינה, אבוקדו, זרעי חמניות ודלעת לא כלואים. אני מדגיש, אם אנחנו רוצים לשתות תה ירוק, תה צמחים, או משקה שקדים ביתי, חלב שקדים. נחשב למאוד מאוד ברור. כל זה עד יומיים לפני הצום. יומיים לפני הצום קיבלנו פקודה ב-48 בפייסבוק, וגם הסברים. ב-48 שעות הקרובות לפני הצום, ירקות ומעט פירות בלבד. בכל זה אמרת אותה? כן. אני עומד או לא? אז אתם תשאלו, דוד, אז איך בכל זאת עמדת? אז זהו, מיצי ירקות שמסוננים למיץ ללא סיבים. בערב יש לנו צ'ופר. מותר לנו לשתות את המים של המרק. חס וחלילה, שלא ייכנס משהו לתוך הכוס. רק המים של המרק. איזה מרק? יכול להיות עוף, בדרך כלל ירקות. ואז אתה לוקח את הבד, מעביר אותו דרך מסננת או דרך בד, ואתה שותה את המים האלה. ואני אומר לכם, זה תענוג. במהלך היום שתינו המון מים, שתינו המון תה ירוק ותה צמחים ללא הגבלה. עכשיו אתם שואלים ממה עשית, אז אני אגיד לכם. המיץ ירקות, ירקות נטו, כרוב, חסה, ברוקולי, סלרי, פטרוזיליה, טרד, מלפפון, כמובן לא כל פעם הכל, אבל זה האוכלוסייה שממנה אתה בורק. עכשיו אתה תואם את זה, זה לא הכי טעים. אז מותר לך להמתיק באחד מהפירות או הירקות האלה. גזר, סלק, סלק חי מאוד ממתיק. מאוד ממתיק. תפוח עץ ירוק זה מצוין. הוא גם חמצמץ והוא גם ירוק. ומלון או אבטיח זה להמתקה. ולטיבול מה שאתם רוצים, לימון, ג'ינג'ר, מאוד מאוד מומלץ גם, קורקום, קינמון, מלח ים או מלח אימלאי. עכשיו, כמות השתייה אינה מוגבלת. אתה מרגיש רעב או אפילו בלי שאתה מרגיש רעב, תשתה. ועוד דבר, אין לוח זמנים קבוע לארוחות. אתה רעב, אתה שוקה. צריך לתמוך באנשים המשוגעים שעושים את זה. באמת, להגיד להם מילה טובה. אז בפייסבוק שיבחו אותנו והיללו אותנו כאילו אנחנו גיבורי ישראל. אבל צריך בנוסף. ולכן הם העיזו לעשות את זה בבית. ואני כתבתי לכם כאן, מה כתוב כאן? אוי המשפחה. לאושרים יש לי משפחה ויש שם גם דברנים שלא מתביישים להגיד לי. מה שאני חטפתי מהם, מה אתה הולך לעשות? אין שם רופא קונבנציונלי. אני אומר, הבחור הזה ישתלם בהודו, עזוב הודו, כל הרפואה זה בלוף.
מה, עד גיל 84 חיית ככה, פתאום הצום הזה חסר לך? ומה יהיה אם תהיה רעב? ומה יהיה אם תקבל זה? ומה יהיה? ואני סוגר את עצמי ואני אומר, יש לי הפייסבוק, אני עושה מה שהפייסבוק אומר. ומיום ליום הרגשתי יותר ויותר טוב. והשבוע הזה צריך להיות. וזאת הסיבה שאת הסדנאות עד הסדנה שלנו עשו או בגדות או במדבר באיזשהו חור, שהמשפחה לא תתערב. אבל מה הם אמרו? אתה חוזר אחרי הסדנה הזאת למשפחה, יורדים עליך מכל הכיוונים. אז בוא נעשה את הסדנה שירדו עליך, ואתה תצא מזה מחוזק. פסיכולוגיה. ואז שבוע של שלווה, שבוע של מנוחה, צריך סביבה אוהדת וסביבה תומכת. ולכן גם מתרגלים מדיטציה ויוגה ונשימה נכונה. והמהדרין, רותי, המהדרין. יש חבר'ה שעלולה להיות להם בעיה. היות ולא מפעילים את מערכת העיכול, אבל מערכת העיכול בכל זאת מקבלת לתוכה כל מיני הפרשות, אז מומלץ לעשות חוקן. אני עשיתי תרגיל בלי שידעתי מראש, אני כנראה לא סיננתי כל כך את המיצים, ועברו קצת סיבים. אז היה לי מספיק חומר בשביל להפריש כל יום כמות צנועה, ולא הייתי צריך חוקן. והמהדרין, גם יש להם מברשת מיוחדת לנקות את הלשון, כי גם על הלשון מצטברים רעלים. ולוקחים ליפה, אתם זוכרים את המטפס הזה שהיינו מודליטה, ליפה? משפשפים את האור כדי שהאור יתחדש, וכל ההפרשה עם הזיעה תתרחק מהגוף. זה המהדרין, אני לא עשיתי את זה. ושוב אני חוזר ואני אומר, חבר'ה, שלא תעיזו לעשות את זה בלי ליווי מקצועי ורפואי מהימן. הנה אתם רואים קבוצה של צום מיצים, עושה מדיטציה ביחד, והנה אחת אינדיבידואליסטית, לא רוצה את הקבוצה, עושה מדיטציה ויוגה לבד. מה קורה בצום? צריך להגיד את האמת, ביומיים הראשונים הרגשתי רעב. אבל היות ובפייסבוק הסבירו לי שזה רעב מהראש ולא רעב מהגוף, והיות והאמנתי במה שאומרים לי, אז התגברתי. ביום השלישי כבר לא הרגשתי שום רעב. עכשיו יש בעיה. זוכרים שסיפרנו על השומנים שמתפרקים ומתוכם משתחררים רעלים? לאן הרעלים האלה משתחררים? לתוך הדם. אבל הם רעלים. אז יש תחושות לא טובות. זה יכול להיות בחילה, זה יכול להיות כאב ראש, זה יכול להיות סחרחורת, זה יכול להתבטא בעייפות. כל הדברים האלה שאפשר להזכיר בתור תסמינים לגוף מורעל. אבל כאן הרעלים הם בתוך הדם. יש שחשים עייפות מוגברת ויש להפך, שחשים עודף מרץ. אני ראיתי בקבוצה, חבר'ה דיווחו, פתאום הם הפכו להיפראקטיביים, הם לא יודעים מה קורה להם. זאת אומרת, קיבלו עודף אנרגיה. עכשיו צריך לקחת בחשבון, אני לא הרגשתי את זה, שבמסגרת הניקוי הזה ועם המדיטציה והיוגה, לפעמים מתעוררים רגשות מן העבר. משקעים, מבית ההורים, מבית ספר היסודי, מתנועת הנוער. אתם יודעים, אנחנו סוחבים איתנו גם יבלות בפנים. אז יש חבר'ה שאני ראיתי בפייסבוק, שדיווחו על בכי ועל עשיית חשבון נפש ועל רגשות מאוד מאוד כואבים. אבל מרבית התופעות האלה במשך הזמן, משך הצום, חולפים,
ואתה מתחיל להרגיש כלילות. אז אני חסכתי שני חורים בחגורה. אמרתי, לא יכול להיות. הלכתי למרפאה, ירדתי 3 קילו. לא חלמתי על זה בכלל. זה לא היה הכוונה שלי. יש כלילות כזאת, ואתה מרגיש את עצמך ככה התגברת על משהו, ויש לך איזה בהירות וגם אנרגטיות. כל הדברים האלה אני קיבלתי. נניח, או שיהיה או שלא יהיה. אני אומר לכם, אני עצמי הרגשתי את זה. עכשיו, איך יוצאים? יוצאים בהדרגה. ביום שאתה מחליט שאתה מפסיק, אתה צריך להחזיר את מערכת העיכול שהייתה ריקה כל הימים של הצום, נגיד שבוע. הסדנה שלנו הייתה שבוע. מיום ראשון עד מוצאי שבת. אתה צריך להחזיר אותה בהדרגה. אז אתה מתחיל עם מרק פושר, ואתה אוכל ארוחות קלות, עם מזון שלא מצרי, לא בשרים, לא מזון שצריך, דורש עיכול רציני. ולאט לאט אתה חוזר לאיזון, מתחיל להפריש כרגיל, וזה בסדר. עכשיו, לקראת סוף הסדנה, שני המדריכים שלנו, יגאל ושרון, אמרו שמי שירגיש טוב עם הצום, כדאי שימשיך עוד שבוע. החבר'ה ברשת, בפייסבוק, אמרו, לא, זה יהיה יותר מדי, שבוע הספיק לי לגמרי. ולמה הם אמרו? הם אמרו, סך הכל הצום הזה אתה עושה פעם בשנה, אם אתה רוצה, או פעמיים בשנה, כמו שאני מתכונן לעשות. אז מה, שבוע? תעשה שבועיים, תרגיש עוד יותר טוב. ועוד המלצה שהם נתנו לנו, לעבור, זה השורה האחרונה, לעבור לצום לסירוגין, אני תכף מיד מסביר לכם מה זה, אבל זה כאורח חיים. מה זה צום לסירוגין? צום לסירוגין זה למשל שאתה עושה, אתה אומר, כל יום שבת אחרי הארוחה המפסקת של יום שישי, אני עושה צום מיצים. אני לא מדבר איתכם על תענית. אני עושה צום מיצים. אכלתי המון בליל שבת, רוצה לתת לקיבה לנוח. פעם בשבוע ביום ראשון, ביום שבת, או כל יום אחר, ביום החופשי מעבודה או משהו, אני עושה צום. זה צורה אחת. צורה שנייה היא שאתה מרכז את שעות האוכל. נגיד, אתה אוכל 8 שעות, תכף אני אתן לכם דוגמה. מ-8 בבוקר עד 4 אחרי הצהריים, נכון? 8 שעות. ואז כל היתר אתה רק שותה. כל יתר היממה, עד למחרת ב-8 בבוקר, אתה לא אוכל, רק שותה. מה הרעיון? הרעיון בדיוק כמו של הצום. הקיבה תוך כמה שעות תגמור עם הפחמימות, תתחיל לפרק שומנים, תתחיל לנקז רעלים, וכן הלאה וכן הלאה. אז, יש כאלה שחושבים שזה קשה. אז אומרים להם, אתם יודעים מה? בואו תתחילו מי? 12-12, בסדר? מ-8 בבוקר עד 8 בערב אתם אוכלים, ומ-8 בערב עד 8 בבוקר למחרת אתם לא אוכלים. אתם שותים רק וישנים. קל לכם? רוב אנשים לא אוכלים, מ-8 בלילה ישנים, מי אוכל? אין חבר'ה שבלילה פותחים את המקרר? לא. אני הייתי עושה את זה, מה אתה אומר לי? לא. בקיצור, לא חשוב, קל לכם, יופי, אז תעשו 10-14, 10 שעות לאכילה ו-14 שעות לשינה ולאי אכילה, רק לשתייה. אני עושה כבר די הרבה זמן, ולא בגללם, בגלל האחים גיל, שפעם סיפרתי לכם עליהם, 12-8, אני מוותר על ארוחת ערב, לפעמים. לא תמיד.
אבל זה נותן הרגשה טובה. כלומר, ארוחת בוקר שלי ב-8, אני אוכל צהריים, אוכל משהו ב-4-5, ומשתדל רק לשתות כל היתר. זה נקרא צום לסירוגין, והרעיון הוא אותו דבר. אני חוזר על הרעיון, לתת למערכת העיכול לנוח. ועכשיו אני חייב תשובה לשולמית. שאלת כמה זמן צמתי? צמתי שבועיים. כן. אבל זה לא... בשבועיים הורדתי 3 קילו. כן. בשבועיים. כן. ונהייתי קליל, עכשיו אני כבר עוד פעם קליל. הרגשתי טוב. מה זה הרגשתי טוב? הרגשתי מצוין. נהדר. דובי. עכשיו אני צריך לתת לכם את המכה האחרונה. היום יעל בא ומתעניינת בדיאטה הזאת. מיכל עם הפה הגדול בא ומתעניינת מה אפשר לשתות ומה אי אפשר לשתות, ורוצים ממני את הדפדפת רק לראות מה עשיתי. זה כל אלה שאימו עליי שאני הולך למות. תודה רבה לכם.